הפעם אני רוצה לדבר על נושא של מה צריך לעשות האדם כאשר במהלך חיפושי האמת שלו הוא מגיע לכל מיני רעיונות מוזרים. מה זאת אומרת? לחפש את האמת פירושו שהאדם מתחיל לשאול שאלות. כל דבר ודבר הוא לא מקבל שום דבר כמובן מאליו. כל דבר ודבר הוא שואל מי אמר שזה ככה? אולי אחרת? אולי ההפך נכון? כל דבר ודבר שאומרים לך, תשאל מי אמר שזה ככה? אולי ההפך זה נכון? אולי ההפך זה נכון? כל דבר ודבר. זה נקרא לחפש את האמת באמת, בלי שום אינטרסים אישיים, בלי שום דעות קדומות. כל מה שקורה, תמיד תשאל את עצמך מי אמר שזה ככה ולא ההפך. כל דבר ודבר, כל תיאוריה שמביאים לך, תשאל אולי ההפך הוא הנכון. והעניין הוא שברגע שאדם מתחיל לשאול את עצמו על כל דבר, אולי ההפך הוא נכון, הוא מתחיל להגיע לכל מיני רעיונות מוזרים. מה זאת אומרת אולי ההפך זה נכון? מה, וכי יכול להיות שככה וככה? וכי יכול להיות שככה וככה? האדם מתחיל להגיע לכל מיני רעיונות מוזרים. השאלה היא, זה מה בן אדם צריך לעשות כאשר הוא מגיע לרעיונות מוזרים? בעיקר השאלה היא שבן אדם בעצם מפחד, הוא מגיע לכל מיני רעיונות מוזרים. ומה לעשות עם הרעיונות המוזרים האלה? והתשובה היא די פשוטה. התשובה היא ששלב ראשון בן אדם לא צריך לפחד. למה לא לפחד? כי אם תפחד לא יעזור לך. בא לך לפחד, תפחד. אבל אם תפחד לא יעזור לך, לכן אל תפחד. זה דבר ראשון. דבר שני, בן אדם צריך לדעת שכאשר הוא לא יודע משהו, זה לא בושה להגיד אני לא יודע. זאת אומרת, אם הגעת לאיזה רעיון מוזר, אתה לא חייב אשר להסיק מסקנות. זכותך להגיד אני לא יודע. זאת אומרת, עד שאתה לא בטוח בדבר באין סוף אחוזים, לא במאה אחוז, באין סוף אחוז, עד שאתה לא בטוח דבר באין סוף אחוז, דהיינו שאתה לא יכול להיות יותר בטוח מאשר מה שאתה בטוח, עד אז תגיד אני לא יודע. לא בושה להגיד אני לא יודע. הצרה של האדם היא לא בגלל שהוא לא יודע. הצרה של... כי אם בן אדם לדוגמה לא היה יודע שום דבר, גם היה לו טוב. אם בן אדם לא היה יודע שום דבר, לא היה לו רע. כי כדי שיהיה לך רע, אתה צריך להגיד זה טוב וזה רע. ואם אתה לא יודע כלום, אתה לא יכול להגיד זה טוב וזה רע. הרעיון הוא שהצרה של האדם היא לא בגלל שהוא לא יודע. הצרה של האדם היא בגלל שהוא משקר. מה זאת אומרת משקר? הוא לא יודע? הוא לא בטוח? אומר אני בטוח. מה אתה בטוח? אולי ההפך זה נכון? מה אתה כל כך בטוח? אנשים משקרים מהמילה הראשונה שלהם עד המילה האחרונה שלהם. רובם ככולם. במה? לא, נניח שכולם אומרים את האמת כל הזמן. אף על פי כן כולם משקרים. למה? כי הם משקרים במידת ביטחון שלהם במה שהם אומרים. נניח לדוגמה שיש מולך שולחן. נניח הביא את הדוגמה של השולחן. יש מולך שולחן. עכשיו אתה אומר, יש מולי שולחן. האם האדם אמר, נניח ונניח שמצד האמת האובייקטיבית יש מולו שולחן. זאת אומרת, מצד האמת האובייקטיבית יש שולחן, ואתה אומר, יש מולי שולחן. האם האדם הזה אמר את האמת? כן או לא? הוא אמר את האמת, כי יש מולו שולחן. הוא אמר שיש שולחן. אבל אף על פי כן הוא שיקר. למה הוא שיקר? כי למרות שיש מצד האמת אובייקטיבית שולחן, אתה עצמך לא בטוח בצורה אבסולוטית בכך שיש שולחן. אתה יכול להגיד, נראה לי שיש שולחן. עוד פעם, אני לא אומר שברמה הפרקטית שבן אדם, בן אדם לחברו יגיד, תראה, נראה לי שיש פה שולחן. לא מדבר על זה. אני אומר שהאדם כלפי עצמו, כשהוא חווה את המציאות והוא רואה מול השולחן, הוא אומר, רגע, יש פה שולחן או יש פה משהו מסוים, הוא צריך לדעת שהוא לא באמת בטוח בכך. כי זה שאתה אומר שיש פה שולחן, זה עדיין לא מוחלט. למה זה לא מוחלט? כי הדבר הזה עדיין נשען על השכל שלך, הוא עדיין תלוי על התפיסה האנושית שלך, הוא עדיין תלוי על החושים שלך, הוא עדיין תלוי על מוגבלות התפיסה שלך. ומאחר שהדבר הזה הוא לא מוחלט, לכן גם אם הוא אמיתי, אתה לא יכול להיות בטוח בו. זאת אומרת, מה אני בעצם בא לומר? אני בא לומר, גם אם האמת, גם אם אתה אומר את האמת, אתה לא יכול להיות בטוח בעניין של הוודאות, כי לא ודאי לך שמה שאתה אומר זה מוחלט. זאת אומרת, כל זמן שתיאורטית, ואני אחדד עוד יותר מזה, כל זמן שתיאורטית אתה יכול לחשוב על ההפך של מה שאתה אומר, זה אומר שהדבר לא מוחלט אצלך, ולכן תגיד, הוא לא מוחלט אצלי הדבר הזה. לדוגמה, בן אדם שיקח לעצמו דבר שנדמה לו כאמת. לדוגמה, אני קיים, בן אדם לעצמו את המילה אני קיים. עכשיו בן אדם ישאל את עצמו, האם המילה אני קיים יש לה משמעות עבורי? כן, מה זאת אומרת? אני קיים, יש לזה משמעות. אוקיי, עכשיו ננסה להבין. כשאדם אומר שאני קיים יש לזה משמעות עבורו, הוא בעצם בכך, עצם זה שאמרת שהמילה אני קיים יש לה משמעות, בעצם אמרת שיש גם משמעות למילה אני לא קיים. כי אם אני קיים יש משמעות, פירושו שיש גם כן אני לא קיים. כי אם אני קיים ואני לא קיים היה אותו משמעות,
ממילא לא היה משמעות למילה אני קיים. זאת אומרת שכשאדם מייחס משמעות או מצליח לחוות משמעות כשהוא אומר את המילה אני קיים, זה אומר שבתוך תוכו המשמעות של האדם מהאמירה אני קיים היא נגזרת מכך שהאדם מסוגל לחשוב על האפשרות שהוא לא קיים. כי אם לא היית מסוגל להבדיל, לחשוב על המציאות של אני לא קיים, אז לא היה משמעות להגיד אני קיים. מה זאת אומרת אני קיים? אלא מה? וכי מה? מה זה אומר בכלל אני קיים? אין איזשהו משמעות. לא, אני קיים, יש לו משמעות. למה יש לו משמעות? כי הוא לא השלילה שלו. כשבן אדם אומר אני קיים, הוא בעצם שולל את האפשרות שהוא לא קיים. זאת אומרת שאדם בתוכו מסוגל להכיל גם את האפשרות שלו קיים וגם את האפשרות שלו קיים. מה אני בעצם בא לומר? האם אתה קיים? כן, אתה קיים. האם בצד האמת האובייקטיבית אתה קיים? נניח לצורך הדיון שאתה קיים בצד האמת האובייקטיבית. אבל כשאתה אומר לעצמך את המילה אני קיים, האם ודאי לך באופן מוחלט שאתה קיים? לא. כי כל זמן שאתה יכול לחשוב על האפשרות של ההפוכה של הדבר, זה אומר שהדבר עדיין לא מוחלט אצלך. כי עדיין בתוכך, אם אתה מסוגל להכיל את ההפך של הדבר, זה אומר שהוא עדיין לא מוחלט אצלך. זה העניין. והעניין הוא שבן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו. אמיתי פירושו שאם אתה לא יודע משהו, תגיד אני לא יודע אותו. ולא משנה אם זה רעיון מוזר או לא מוזר. הרעיון הוא שתהיה אמיתי. אתה יודע אותו, תגיד אני יודע אותו. אתה לא יודע אותו באופן מוחלט, אל תגיד אני יודע אותו. אל תתייחס לאמת סובייקטיבית כאל אמת אובייקטיבית, גם אם אתה חושב ובטוח, וגם אם זאת באמת אמת אובייקטיבית, אצלך היא עדיין לא מוחלטת. לכן תודה על האמת, תגיד אני לא יודע את זה באופן מוחלט. זה דבר ראשון. דבר שני שצריך להבין, כשאדם מגיע לרעיונות מוזרים, הוא צריך לא לפחד, כי האמת קיימת בכל מקרה. ואם האמת היא מוזרה, אז תדע אותה. ואם האמת היא לא מוזרה, אז אם תגיע אליה, תגלה אותה. מה שאני בעצם בא לומר, שהאמת קיימת בכל מקרה. ובן אדם ואם היא מוזרה, אז רצוי לדעת מה האמת, גם אם היא מוזרה, מאשר לחיות בשקר, גם אם הוא נראה אמיתי, גם אם הוא נראה לא מוזר, גם אם הוא נראה הגיוני. זאת אומרת, אם המציאות שלנו מוזרה, עדיף שתבין את המוזרות של המציאות ושתתחיל להתרגל אליה, מאשר שתשקר את עצמך בכל מיני דברים שהם שגעוניים. זאת אומרת, לא יצויר שהמציאות שלנו היא משוגעת, אז זה אומר שאתה משוגע. זה לא שהמציאות משוגעת, ואני צריך לזכור, השגעון הוא תמיד ביחס למשהו. ואם שבן אדם מתחיל לחקור ומגיע לרעיונות מוזרים, אז יש שתי אפשרויות, או שהרעיונות האלה נכונים או שהם לא נכונים. עכשיו אם הם לא נכונים, אז תחקור עד שתגלה שהם לא נכונים, עד שתגיע לוודאות מוחלטת שהם לא נכונים. אבל אם הם נכונים, זה אומר שעוד יותר אתה צריך לחקור ולגלות שהם נכונים כדי להיגמל מהשיגעון שבך. כי אם המציאות היא מוזרה, וכשאתה מחפש אתה מתחיל להגיע לרעיונות מוזרים, זה אומר שאתה משוגע, שאתה צריך לשנות את החשיבה שלך, כי זאת המציאות. מה עדיף לך? עדיף לך לחיות במציאות שהיא בצורה אחרת, ואתה כל הזמן מניח הנחות שגויות לגבי המציאות? מה שאני בעצם בא לומר, שבן אדם צריך לא לפחד, כי לפעמים יש שכל מאוד גדול, שמרוב שהוא גדול, הוא נדמה לאדם כשיגעון. זאת אומרת, המרחק בין האדם הממוצע למשוגע הכי גדול ולחכם הכי גדול הוא אותו מרחק. זאת אומרת, וכמו שהמשוגע הכי גדול אתה לא מבין אותו בכלל, גם את החכם הכי גדול אתה לא מבין אותו בכלל. ולפעמים זה בכלל יכול להתהפך. יכול להיות חכם כל כך גדול, שמרוב שהוא חכם כל כך גדול הוא בכלל נדמה לך כמשוגע, כי אתה כל כך משוגע עד כדי כך שאתה החכם הכי גדול נראה לך שהוא משוגע. בבית המשוגעים האנשים הנורמליים נדמה שהם משוגעים. כשמישהו יוצא מבית המשוגעים, כי הוא הפך להיות שפור, אומרים לו, השתגעת. מה שאני בעצם בא לומר, שכשבן אדם מחפש את האמת, צריך לחפש אותה באמת בכל מחיר. והשיקול היחיד שצריך להיות לאדם, זה האם זה אמיתי, כן או לא. לא משנה לי אם זה מוזר, לא משנה לי אם זה לא מוזר, לא משנה לי אם זה הגיוני, לא משנה לי אם זה לא הגיוני. האם זה אמיתי, כן או לא. אבל זה שאדם מחפש את האמת, בלי שום אינטרס, בלי שום הנחת יסוד מוקדמת, מנסה להגיע לרמת מוחלטות, ואם אתה לא יודע, תגיד אני לא יודע, זה בסדר גמור. על ידי זה בסופו של דבר האדם מקבל את השכל של המציאות, ואז הוא הופך להיות חכם אמיתי, ולא משוגע שחי בשיגונות של עצמו, וחושב שהוא חכם. כי המציאות היא החכמה האמיתית, ואיתה צריך ליישר את הקו. אם היא נורמלית, תבין אותה, ואם היא לא נורמלית, תיישר את הקו. העיקר שתחפש את האמת באשר היא, בלי שיקולים של מוזר או לא מוזר. ושיהיה לכולם המשך יום של שכל אמיתי וטוב. תודה.